Shalom semuanya, apa kabar? Jumpa lagi bersama saya Romeo Dirk Junior di channel yang spesial menyajikan video-video apologet Kristen dan video-video kesaksian Kristen yang berasal dari sumber-sumber data yang terpercaya dan valid. Video ini bertujuan hanya ingin mengedukasi penonton tentang apa yang dibahas sesuai judul video. אז אסלאם, דת המקדמת שלום ואחווה, או המטפחת איבה, שנאה ומלחמה? תלוי את מי שואלים, אבל האמת שגם תלוי באיזה עמוד בקוראן אתם פותחים. Oke, saya ucapkan selamat menonton. Semoga melalui video ini Anda mendapatkan sesuatu yang bermanfaat untuk menambah pengetahuan tentang banyak hal yang selama ini Anda belum ketahui. Terima kasih sudah mampir di channel saya. Kiranya Anda bahagia selalu bersama semua yang dicintai. God bless you. Bye. אסלאם, דת של שלום או דת של מלחמה? מצד אחד, כולנו עדים לגל הטרור בארץ ובעולם, שנאה והרג שנעשים בשמו של מוחמד ובשם אלוהי האסלאם. מצד שני, יש שיוצאים להגנה וממהרים לצטט פסוקים על פיוס ושלום מהקוראן בטענה שהפיגועים זה בכלל מיעוט קיצוני ויוצא מן הכלל שיש להתעלם ממנו. אז אסלאם, דת המקדמת שלום ואחווה, או המטפחת איבה, שנאה ומלחמה? תלוי את מי שואלים, אבל האמת שגם תלוי באיזה עמוד בקוראן אתם פותחים. בתור אנשים שחיים בלב המזרח התיכון, לכולנו כבר יש דעה ומושג מסוים על האסלאם. אולי אנחנו מבינים את מושגי היסוד או מכירים את ההיסטוריה, אבל כמה מאיתנו באמת לקחו קוראן לידיים, פתחו וקראו אותו? מי שיעשה את זה בוודאי יופתע לגלות, או שלא, שבקוראן ישנם יותר מ100 פסוקים הקוראים למוסלמי לצאת למלחמה עם הלא מוסלמים על מנת לשפוט את העולם. חלק מהתיאורים גרפיים מאוד ומצווים לערוף ראשים, לשרוף אנשים ולכרות איברים. ומה לגבי המוסלמי המתון אשר בוחר לא להצטרף למאבק אקטיבי בכופרים שלא מאמינים באסלאם? הקוראן מכנה אותו מתחסד וצבוע ומזהיר אותו מפני סופו המר במדור התחתון של אש הגיהנום. ומה לגבינו, הבטוחים שהאידיאולוגיה של האסלאם היא פרי מלאכתו של השטן, או כל אחד מהכופרים האחרים שמסרבים לקבל על עצמם את האסלאם? הבה ניגש ישירות למקור, לקוראן, על מנת שתוכלו אתם לשפוט בעצמכם האם מדובר בפסוקים המעודדים אהבה ופיוס. הילחמו בהם עד אשר לא יטענו לכם עוד, ודת הכל תהיה לאללה. הרגו את המשתפים בכל מקום אשר בו תמצאום, ותפסו אותם וחיתרו אותם, ועירבו להם בכל אתר ואתר. אשר לכופרים, אותם העניש עונש קשה בעולם הזה ובעולם הבא, ולא יקום להם עוזר. הכופרים באותותינו, אותם נצלה באש, וכל אימת שיקלה אורם בשריפה. נחליפנו באור חדש, למען יטעמו את העונש. הילחמו באנשים אשר אינם מאמינים באללה, ולא ביום האחרון, ואינם מקדשים את אשר קידשו אללה ושליחו, ואינם מחזיקים בדת האמת. כל הנלחם למען אללה, יהרג או ינצח, ניתן לו שכר כביר. הלוחמים באללה ושליחו, והמבקשים למלא את הארץ חמאס, יומתו לפי חרב או יצלבו, או יחרטו יד ימינם ורגל שמאלם, או יגורשו מהארץ. אז נכון, מי שישב ויקרא את הקוראן באופן סיסטמטי, ישים לב שאכן בתחילת הקוראן ניתן למצוא פסוקים בודדים שמרחוק אולי נראים ככאלה שמעודדים שלום וסובלנות, אבל בהקשר שלהם ובקריאה קרובה ניתן להבין את משמעותם האמיתית. מה הכוונה? ובכן,
מוחמד אכן התחיל עם דרכי שלום ונועם, במילים חביבות, נעימות וחיוביות. הקוראן נפתח במילים הבאות: בשם אללה הרחמן והרחום, התהילה לאללה ריבון העולמים, הרחמן והרחום. כל זאת בתקווה שיהודים ונוצרים כאחד יקבלו את המסר שלו. ולכן מוחמד בתחילה דיבר על רחמים, על שלום ועל אחווה. אבל כשמוחמד התחיל להבין שגם הנוצרים וגם היהודים דוחים על הסף את המסר שלו, פניו החלו להשתנות, ובמהרה גם המילים הנחמדות שלו התחלפו במילים קצת פחות נעימות לאוזן. למשל, בתחילת הקוראן, כבר בסורה השנייה כתב: המאמינים והיהודים והנוצרים והצבאים, כל המאמין באלוהים וביום האחרון ועושה את הטוב, שכרם שמור להם אצל ריבונם, ולא ייפול עליהם פחד ולא יצטערו. בהמשך הפרק טען: אין מקנים דת בכפייה. נשמע סובלני ואוהב, נכון? אבל מאוחר יותר, כשהבין שלא הנוצרים ולא היהודים תופסים ממנו בתור נביא, שינה את דעתו וטען: כל המבקש לו דת אחרת מלבד האסלאם לא יקבלוה ממנו, ובעולם הבא ילך לאבדון. אז השלום עליו מדבר הקוראן הוא אך ורק שלום בין המוסלמים לבין עצמם, ומי שלא מוכן להתאסלם, הכופרים, הם ימצאו את מותם בחרב, בסקילה, בשריפה ובתלייה, ובעולם הבא בגיהנום. השלום האולטימטיבי מנקודת המבט של הקוראן הוא התוצר הסופי של הג'יהאד, לאחר שיושמדו כל הלא מאמינים שלא מוכנים לקבל על עצמם את האסלאם, וישארו רק מוסלמים בעולם. אגב, חשוב להבין, בניגוד למצוות התנ"ך, אשר נועדו לקבוצת אנשים מסוימת, באזור גיאוגרפי מוגדר ובמסגרת זמן ספציפית, הפסוקים בקוראן נכתבו כפקודה מתמשכת, משמע שהם לא מוגבלים להקשר היסטורי או אזור מוגדר, גם לא לפעולה חד פעמית. לעומת נבואות התנ"ך או הברית החדשה, לפיהן באחרית הימים אלוהים יהיה זה שישפוט את העולם ואת בני האדם. מאות פסוקים בקוראן ובחוקי השריעה דורשים מכל מוסלמי להוציא לפועל בעצמו את המשפט, להעניש ולהרוג תמיד. למען האמת, האסלאם מצווה על המוסלמי להשתלט על העולם בשתי דרכים עיקריות. הראשונה, אותה כולנו כבר מכירים היטב, היא ג'יהאד התקפי, בעזרת החרב, דאר אל חרב. במילים פשוטות, כיבוש אדמות שאינן מוסלמיות והבאתן תחת שלטון השריעה המוסלמי, הענשת הלא מוסלמי עד שיסכים להתאסלם, או חיסולו במידה והוא מסרב. ילחמו בהם וכך יענישם אללה בידיכם וימית קלון עליהם. מצווה עליכם להילחם, אף כי מאוס עליכם הדבר. לא במקרה משמעות המילה אסלאם זה הכנעה. אבל את הדרך השנייה הרוב לא מכירים. רבים מכנים אותה בתור הג'יהאד השקט. בג'יהאד השקט לא תוקפים ולא נלחמים, אלא לאט לאט מסתננים לתרבות, למוסדות הכלכלה, להשכלה, לתקשורת ולפוליטיקה. שם משתלטים ומשם משפיעים מתחת לרדאר מבלי שאף אחד שם לב. בציפייה ביום בו ניתן יהיה להביא למהפכה ולהחליף את הג'יהאד השקט בשלטון השריעה. מי שירצה יוכל להרחיב על כך במאמר שבלינק בסוף הסרטון. על מנת לבסס את מעמדו של מוחמד כנביא, נטען בקוראן כי כבר בתנ"ך שלנו מנובא עליו. אשר ילכו עם השליח, הנביא איש אומות העולם, אשר אותו ימצאו רשום אצלם בתורה. אצלנו בתורה? בניסיון נואש למצוא את מוחמד בתנ"ך, מצביעים מטיפים מוסלמים על מילה בודדת בספר שיר השירים. חיכו ממתקים וכולו מחמדים, זה דודי וזה ראי בנות ירושלים. מה הקשר?
והיכן מסתתר הנביא מוחמד, אתם תוהים? לפי המטיפים המוסלמים, הביטוי מחמדים לכאורה מעיד כי מחבר ספר שיר השירים בתנ"ך בעצם שתל נבואה אודות הנביא מוחמד. הקטע העצוב בכל הסיפור הזה הוא אפילו לא העיוות של הטקסט המקראי והוצאת הפסוק מהקשרו, אלא שהם אשכרה מצליחים לשכנע מיליונים בכל רחבי העולם. אז הנה ההפרחה על הטענה הזאת. ראשית, פירוש המילה מוחמד בערבית משמעו מהולל, מפואר או משובח. לעומת זאת, משמעות הביטוי מחמדים המופיע בתנ"ך בעברית, על פי מילון העברית המקראית, הוא דבר יקר ונחמד, או דבר חביב. השורש של המילה מחמדים הוא חטא מם דלת. ממנו בא הביטוי נחמד. כלומר, למרות הדמיון הסמנטי בין מחמדים למוחמד, מדובר בשני ביטויים שונים לחלוטין. ומה לגבי ההקשר? על מה בכלל מדבר הקטע? האם פרק A של שיר השירים מדבר על נביא איסלאמיסטי שיום אחד יקים דת חדשה? מקריאת הפרק והספר כולו ברור כי דודי מקביל לאלוהי ישראל והכלה משולה לעם ישראל. אבל אתם יודעים מה? כן מצאנו את הנביא מוחמד מוזכר בתנ"ך. הנביא אשר יזיד לדבר דבר בשמי, את אשר לא ציוויתיו לדבר, ואשר ידבר בשם אלוהים אחרים, ומת הנביא ההוא. דרך אגב, מצד אחד המוסלמים טוענים שאי אפשר לסמוך על התנ"ך, כי לפיהם היהודים השחיתו אותו. מצד שני, הם מסתמכים על פסוק משיר השירים בתנ"ך היהודי, על מנת להצדיק את אמונתם. חשוב לנו להבהיר, אנחנו לא מעוניינים לעודד שנאה כלפי מוסלמים. צריך להבדיל בין מוסלמים, שהם בני אדם, לבין האסלאם, אידיאולוגיה. אלוהים ברא את כל בני האדם ואוהב את כל בני האדם, גם אלו שמולכים שולל. עלינו לאהוב אותם ולעזור להם, לכוון אותם בחזרה. ועכשיו, אחר שהוצאנו סרטון ראשון על האסלאם, כנראה שלא נשאר לנו עוד הרבה זמן, אז תעשו טובה, ולמען זיכרוננו, תשתפו את הסרטון הזה. אגב, אנחנו משאירים לכם עשרות סרטונים נוספים, אשר בהם תוכלו לצפות באתר שלנו, ובעמוד הפייסבוק שלנו. לעומת מוחמד, שדורש לקחת חיים, ישוע לא ניסה להפחיד ולכפות את עצמו באיומים. ישוע בא להעניק, לשרת ולאהוב, עד כדי כך שהסכים לוותר על חייו ולהקריב מעצמו עד המוות, כדי שאנחנו נזכה בסליחת חטאים וחיים נצחיים.